בהצלחה בדרך חדשה, ואני מאוד מאוד אוהבת אותה. ועזרת לי מאוד בשנה הזאת. וזהו, תודה. דקלה, תודה שהעמדת אותי כל השנה ועזרת לי ופתחנו לנו ריבים וקיימת לנו משחקים ועוד מלא דברים. תודה, אוהבת. דקלה, המורה הכי טובה בעולם. אני רוצה שתמשיכי ללמד אותנו, כנראה זה לא יקרה. אני רציתי לאחל לך הצלחה בשנה הבאה, שאת תהיי בארץ אחרת, כנראה, תעמדי שמה. דקלה, רציתי להגיד לך ממש תודה על מה שעשית לי ולכל הכיתה השנה שעזרת ותמכת בנו ובי, ואני הייתי מאוד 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 עצוב כשאמרת שאת לא תהיי איתנו, וזה ממש ביאס אותי. סבבה, תעני איפה שלא תהיי. ביי. דקלה, את המחנכת הכי טובה בעולם. אני אוהב אותך. את עזרת לי עם חברים. וברגעים הכי קשים כשהייתי זקוק למישהו שיבין אותי, את תמיד הבנת אותי. וברגעים הכי קשים שלי את עזרת לי. ואת עזרת לי להתחבר לחברים חדשים, יותר טובים ממה שהיו לי פעם. ואת המחנכת הכי טובה שאני יכול לבקש. ואני נאלץ להיפרד ממך, ואני מתגעגע לך מאוד. אני אוהב אותך. לדקלה, תודה על שנה מדהימה שעזרת לי ושתמכת בי. אני מאוד אוהבת אותך ואני ממש אתגעגע עלייך, ואני יודעת שתמיד היית פה בשבילי ואת גם תהיי פה בשבילי, ואני ממש אתגעגע. דקלה, אני ממש עצובה שאת עוזבת. הייתה לנו שנה נפלאה של צחוקים ושל כיף. אני מקווה שתבואי לבקר ושיהיה לך בהצלחה בהמשך. דקלה, תודה רבה ובהצלחה. דקלה, אני אוהבת אותך מאוד, ותודה שאת עזרת לי ושמעת את הזמנות שלי. דקלה, תודה רבה שעזרת לנו ושכל הזמן עודדת אותנו. אני מאחלת לך הצלחה בכל דרך שתבחרי. תודה רבה על זה שעזרת לנו ותמכת בנו, והצלחה בכל דבר שתעשי. דקלה, הצלחה בדרך, אני אוהבת אותך. דקלה, אנחנו אוהבים אותך, את המורה הכי טובה, והצלחה אוהבת שלא תהיי פה. דקלה, את המורה הכי טובה. דקלה, תודה רבה על השנה הטובה הזאת ועל כל עצה טובה שנתת לי. מקווה לראות אותך שנה הבאה, ויונתן. דקלה, את מורה מאוד טובה, ואת יודעת להציב תכונות טובות ולא להתייחס רק לתכונות השליליות, שזה לא הרבה אנשים יודעים. ודעתי, הם בבית ספר הזה מחנכת יותר טובה ממך. עזרת לנו בכל מה שהיינו צריכים וכתבתי לי בהצלחה בדרך חדשה. דקלה, המון בהצלחה בלימודים, בארצות אחרות. כמובן שמקווים שתעני, נדבר במיילים. המון בהצלחה. דקלה, תודה על מה שעשית בשבילי, ולימדת אותי לקבל גם מי ששומעים ממני, ואני מאחלת לך בהצלחה שם, שתחזרי ותבקרי איתנו. שלום דקלה, היה מאוד כיף להיות איתך, היה כיף שאת מחנכת שלנו, ואנחנו מקווים שאולי תמשיכי איתנו שם. שלום דקלה, היה נורא כיף ללמוד ממך. אנחנו מקווים שיהיה לך טוב בחיים ושתמשיכי להיות מורה נהדרת כמו שאת, ואני מקווה שניצור קשר גם בשנה הבאה, ואהבה אסף. שלום דקלה, אני רוצה להגיד שהייתי מתחבשת בדירה שלנו, תמיד הקשבת ועזרת לנו. אני מאוד מאוד רוצה שתהיה גם בשנה הבאה. היי דקלה, רציתי לאחל לך שתהיה לך שנה טובה ושתצליחי בדרך חדשה, למרות שאני מאוד מאוד עצובה, ואת ראית את זה גם בכיתה, שאני נורא עצובה מזה שאת עוזבת, ואני לא מקווה שתישארי, כי את צריכה ליהנות מדברים אצלך, אבל אני מקווה שתבואי לבקר, אולי תישארי אצלנו לפחות לשנה, ואני אוהבת אותך.